תראו דבר נפלא, בפרשת בעלותך, כותב המוארש, המוארש מברסלב, הוא כותב שתורה חף א' בליקוטי מוארן של רבי נחמן מברסלב, הוא כותב שהתורה הזאת היא כמו לחם וחמאה, דבר בסיסי ממש לכל מי שרוצה להרגיש טעם ואור בחיים שלו. הוא אומר, ואני מצטט לכם, כשאך זכיתי להתקרב לרבנו ז"ל בהיותי בחור צעיר, לקחתי על עצמי לחיות עם תורה זו, וזה עשה אותי ליהודי. בתורה הזאת מגלה רבי נחמן את יסודות החיים, ומי שיכניס את עצמו בזה יזכה לדברים נפלאים עין לא ראתה. בעבודת השם במיוחד צריך, מה צריך בעבודת השם? דבר אחד חשוב, יישוב הדעת אמיתי, כיוון נכון בחיים, זה מה צריך בעבודת השם. הרבה אנשים רוצים להיות קרובים לקדוש ברוך הוא, אבל לא יודעים איך לעשות את זה, רוצים אבל לא יודעים איך לעשות את זה. ובתורה הזאת, בתורה חף א', מסכם לנו רבי נחמן מברסלב את עבודת החיים בצורת המנורה. זה תורה חף א'. הוא כותב רבי נחמן שיש בכל האדם את כמה קנים יש במנורה, את שבעת קני המנורה, הם נמצאים בראש שלו, ככה כותב רבי נחמן, ויש דרך להטיב אותה ולהדליק אותם כל יום. מנורה רוחנית כזאת שכל החיים תלויים בה, זה לא מנורה גשמית, זה מנורה רוחנית, אבל מנורה שכל החיים שלך תלויים במנורה הזאת. מי לא מחפש אור בחיים שלו? פנס כזה שיכנס לכל המקומות הכי חשוכים, הכי אפלים, והוא עדיין מחפש ומחפש כמו עיוור באפלה. מי לא רוצה את האור הזה בחיים שלו? מנורה שהיא גשמית, כמה זמן לוקח להדליק אותה? לא יותר משנייה. שנייה אתה מדליק אותה והיא אור. טק טק מדליקים, יש מנורה. אבל כאן במנורה הרוחנית זה לא לוקח שנייה. צריך הרבה סבלנות, צריך עבודה, צריך השקעה, וסוף כל סוף בן אדם יזכה לאור הגדול הזה, לאור הגדול הזה בחיים שלו. וכותב רבי נחמן שעל ידי תיקון המנורה שלנו נזכה שאפילו במקום שהיה אופל וחושך, יאיר לו, יאיר לו השכל שלו. בחושך הכי גדול הוא זוכה למוח מאיר כל כך שמיישר לו את החיים, שיודע בעצה נכונה ודברים טובים, ולא רק שיאיר לו, יהיה לו גם מספיק בשביל להאיר לאחרים. לא רק שיהיה אור בשבילו, אלא גם הוא יאיר לאחרים, יאיר לאשתו, יאיר לילדים שלו, יאיר לכל הסביבה שלו, יהיה לו עד כדי כך אור גדול. אז מה עושים? מה זה התורה הזאת של רבי נחמן? שבעת הנרות האלה, מה זה שבעת הנרות האלה? זה שבעת החושים שיש בראש. איזה שבעת חושים יש לנו בראש? יש לנו שתי עיניים, יש לנו שתי אוזניים, יש לנו שני נקבים באף, ויש לנו את הפה. נכון? תעשו חשבון. 2, 2, 2, 1, 7. נכון? 7. אם נזכה לקדש אותם, אם נזכה לקדש אותם, תעלה שלב את הלב שלנו מאליה אל השם יתברך. זה נקרא להטיב את הנרות. והמוח שלנו יאיר באור השם יתברך. אם נזכה לקדש את אותם איברים, אנחנו נזכה. העבודה של האדם זה פשוט, מה לעשות? להתפלל על זה. להתפלל על כל פרט ופרט, להתפלל על העיניים, להתפלל על האוזניים, להתפלל על הפה, להתפלל על החותם, לבקש מהשם שיזכה לשמור את העיניים שלו, שלא יראה שטויות ולא יראה דברים לא טובים, שלא יראה מראות אסורות, ולהפך, גם יתפלל שהוא יזכה לראות עם העיניים האלה, מה יזכה לראות? יזכה לראות את התורה הקדושה, יזכה לראות דברים גדולים של השם יתברך, מרבו מעשיך השם, וגם עם האוזניים, שיזכה לשמוע רק דיבורים טובים, ורק דברים שמחזקים, לא לשון הרע ודברים אסורים, שיתגבר על מין, ושיזכה עם אף, מה לעשות? מה זה אף? אף זה מלשון חרון אף, זה כעס, שיזכה להתגבר על מידת הכעס. האף, החותם, זה נקרא חרון אף, ועל הפה, שתמיד ידבר דיבורים טובים, תמיד ידבר דברים טובים על עם ישראל, שישוחח עם השם יתברך על כל פרט, שיהיה מלא בדיבורי תורה, ושימנע מדיבורים אסורים. זה מה שיתפלל. וכשאדם מתפלל על כל הפרטים האלה, זהו, זה מה שצריך, אומר רבי נחמן. זה נמצא אצלך, אתה צריך פשוט להוציא את זה מהכוח, אתה צריך להוציא את זה לפועל. איך נעשה את זה? פלל לשם יתברך, ריבונו של עולם, תן לי רק דברים טובים. רק לראות טוב, רק לשמוע טוב, רק לדבר טוב ולא לכעוס. וכשאדם מתפלל על כל הפרטים האלה, הוא מטיב את הנרות, ואז הוא זוכה שתהיה השלהבת עולה מאליה, ושמעצמו הוא יתלהב מעבודת השם. ואז תיכנס בו האש לעבודת השם. ככה כותב רבי נחמן. אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. מה כותב רש"י? רש"י כותב שכל הנרות משני הצדדים של המנורה, הם היו מכוונים לנר האמצעי, נכון? יופי. אז כמה נרות יש לנו? יש לנו 7 נרות. כמה מכוונים לנר האמצעי? 6. 3 מצד ימין, 3 מצד שמאל. אז למה כתוב בפסוק שבעת הנרות? אם אתה אומר שמאירים כלפי הנר ההוא, אז יש לנו 6, היית צריך לרשום, אל מול פני המנורה, אל מול הנר המרכזי, יאירו 6 הנרות. למה כתוב שבעת הנרות? אם הכוונה כדברי רש"י שמדובר על 3 הנרות מהצד הימני והצד השמאלי, אז היה צריך להיות כתוב 6 הנרות. לפי
מה שלמדנו עכשיו, מה שאומר לנו רבי נחמן, אנחנו נבין את העניין היטב היטב. הקנה האמצעי, הנר האמצעי, מה זה? כנגד מה הוא בא? הוא בא כנגד הפה. הנר האמצעי זה הפה. ורמז, פני המנורה, פני המנורה, ראשי תיבות, פה. יאירו, פני המנורה, פה. זה בדיוק, בדיוק האמצע. זה הראשי תיבות. לומר לנו שכל שבעת הנרות, כולל הנר השביעי בעצמו, מקבלים את התיקון שלהם ומטיבים אותם על ידי דבר אחד בעיקר, זה הפה. שמדבר ומבקש מהשם יתברך את התיקון, הכל על ידי הפה. לכן זה נכלל בתוך השבעת הנרות. לכן מה אנחנו צריכים? אם בן אדם רוצה להבין את יסוד החיים ולהתקרב להשם יתברך, להפעיל את הפה הזה. להתפלל הרבה לקדוש ברוך הוא. להתפלל, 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 שהוא יזכה לדבקות ולשלמות בקדוש ברוך הוא. זה תורה כ"א בליקוטי מוהר"ן של רבי נחמן. גלה לנו סוד, סוד גדול. יש לך מנורה בפנים שלך. תאיר את המנורה הזאת. תדליק אותה ותדליק אותה כל יום מחדש. יהי רצון שנזכה.